אוי. אני שם מצלמה. מצלמה? כן. דבר בזה מצלמה? זה מצלמה. תראה. זה ב-4K. מה אתה מזיין את המוח? וואו, זה גם עם גימבל. זה, כן, אתה יכול לשים על זה מקל, לחבר את זה לגברים. תראי. זה מצלמה קטנה. קניתי את זה לפני שנים. מה זה DJI? לא, זה חיקוי. זה חיקוי מאפה. זה לא אוזמו. מה זה, אתה מצלם? כן, עכשיו זה 4K. לא, אין מצב, אבל המסך כאילו לא 4K. לא. ואיך אתה רואה את זה? אתה יכול לראות את זה פה, או להוריד את זה למחשב, שלך מתאם, של הכרטיס זיכרון. מה זה? אתה מעביר את זה מקול לרק סאונד, נראה לי. אתה יכול להקליט סאונד. זה באמת אבל מגמבל כאילו? לא. אתה יכול לשים את זה כל מיני. אם אני עושה ככה, זה יישאר ישר? תבדוק. אולי תנסה, תלחץ על אוקיי ותראה את הסרטון. תראה איך זה יצא. לא, זה פשוט מכבד את המסך שאני הולך לזה, אוקיי? רגע. זה שולח תמונות. ואיך אתה מחבר את זה לטלפון? אתה לא, אתה יש לך... בלוטות'? לא, יש לך פה את הכרטיס. זין. לא, אתה יכול גם לחבר עם כבל. אני לא בבלוטות', זה היה ממש נחמד. זה עושה זום. אתה עושה עם זה בלוטות'? לא, אני לא השתמשתי בזה כמעט אף פעם. מקודם לקחתי היית פה משקפיים, הלכתי עם זה למרכול והצלחתי כאילו, זה לא שימושי אבל. יש לך משקפיים צלמות? לא, זה מאפנות. זה לא... זה לא רעיבון. לא, זה לא יש אוקלי מטה, רציתי לקנות כזה לפני המלחמה. לא קנית משקפיים צלמות. איפה הם? לקחתי אותם לבית, להטעין אותם, לא היה בהם כרטיס זיכרון, לא היה לי מה לעשות איתם. אני אחזיר אותם עוד מעט. האוקלי מטה, אתה רואה לוחמי UFC כי יש קטע עם מטה, פייסבוק, מרק צוקרברג, הוא עכשיו מגניב, הוא אוהב UFC וכאלה. אז הוא חבר של דנה ווייט. אז אתה רואה לוחמים, אתה לוחץ על כפתור, זה מצלם לך, אתה יכול להעלות את זה ישר לענן. כאילו אתה אומר לו, אתה יכול לדבר וזה מצלם. זה כאילו ממש... אומרים שכל האנשים האלה... מניאקים. יש אנשים שהולכים... לא רגע את המניאקים. סוטים? אומרים שכל ה... הייתם רוצים כאלה, כן, אני יודע. מה? אני מבין מה אתה אומר.